בעזרת השם, היום נתחיל ללמוד תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה למד ג', סימן לדבר גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. גל זה למד ג'. רבנו בתורה הזאת פותח ומלמד אותנו יסודות מאוד עמוקים, אבל הוא מתחיל מהיסוד של כל התורה. והרבנו אומר, הכלל הוא שצריך לבקש שלום, שיש שלום בין ישראל ויש שלום לכל אדם במידותיו. היינו שלא יהיה מחולק במידותיו ובמאורעותיו, שלא יהיה לו חילוק בין בטיבו ובין בעיקו, בין בזמנים טובים בין בזמנים קשים, תמיד ימצא בו השם יתברך. היינו, כמו שכתוב בתהילים, בשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. מה זה בשם? בשם זה בזמן הרחמים, זה נקרא בשם. אז בזמן הרחמים אני אעלל את הקדוש, אני אודה לקדוש ברוך הוא. וגם באלוקים, גם שיש מידת הדין, גם אזכה להודות לקדוש ברוך הוא. ובתורה אחרת, בתורה ד', רבנו אומר שזה נקרא שלמות הדעת. שאדם זוכה לדעת שגם הדברים הטובים וגם הדברים הלא טובים, הקשים, הזמנים של הסתרת פנים, כל מיני התמודדויות שכל אחד עובר בחיים, אז אדם ימצא את הקדוש ברוך הוא, בין במצב הזה, בין במצב הזה, אז רבנו אומר שם, בתורה ד', שזה שלמות הדעת. זה נקרא שלמות הדעת, ולעתיד לבוא, ככה בן אומר שמה, לעתיד לבוא, כל אחד יראה איך כל המציאות שלו, כל החיים שלו, כל רגע ורגע מה שעבר עליו, הכל היה לטובה. גם מה שנדמה לנו לפעמים פה, בעולם הזה, שזה לא לטובה, לעתיד לבוא אנחנו נזכה לראות, להשיג את השלמות של הדעת, לראות איך הכל לטובה. אז הבן אומר, כשאדם זוכה לזה, הוא זוכה למידת השלום הפרטית. מיד נדבר מה זה נקרא מידת השלום הפרטית. ואיך ימצא את הקדוש ברוך הוא בכל דבר? על ידי התורה הנקראת שלום, כמו שכתוב, כל נתיבותיה שלום. ועל ידי הצדיקים שנקראים גם כן ברית שלום. ומחמת זה יכול לאהוב את השלום בכל מקום, ויכול להיות שלום בין ישראל ולאהוב זה את זה. למעשה עד כאן זה התחלה של התורה. רבנו מתחיל את התורה ביסוד מאוד גדול. אומר עוד מעט, בהמשך התורה רבנו נכנס לנקודות מאוד עמוקות, אבל כל מה שרבנו ילמד אותנו בתורה הזאת, זה הכל בשביל ההתחלה. איך זוכים לשלום? רבנו אומר, היסוד של האדם זה שאדם צריך לחפש ולבקש שלום. גם חז"ל אומרים, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, כלי הכוונה מידה מחזיקה ברכה כמו השלום. ולכן בתפילת 18, שזו תפילה שמגיעה ופועלת פעולות רוחניות מאוד גבוהות, אז התפילה מסתיימת, המברך את עמו ישראל בשלום. ואז חז"ל אומרים, כל הברכה זה בזכות השלום. אז הכל, היסוד של התורה הזאת זה חיפוש השלום. וכבר רבנו מחלק את השלום לשתי בחינות. שלום בין ישראל, הכוונה בין אדם לחברו, בין כלל ישראל. אבל רבנו אומר, יש פה עוד בחינה של שלום. שלום לאדם עם עצמו. וזה... כדי להגיע לשלום כללי, אדם צריך להגיע לשלום פרטי. אם אין לאדם שלום בתוכו, הוא גם לא יהיה בשלום עם הסביבה. ונראה, נתבונן קצת, מהי העבודה על השלום בכלל ישראל, מה העבודה של האדם בשלום הפרטי שלו. רבנו מתחיל בשלום של כלל ישראל. אף על פי שמצד הסדר של הדברים, מתי אדם יכול להיות בשלום עם הסביבה שלו? בשעה שאדם בשלום עם עצמו, לכן זה קודם. אבל בתורה רבנו לא מתחיל לפי הסדר הזה. רבנו מתחיל לדבר על הסדר, על הנקודה של שלום בין כלל ישראל. איך זוכים לשלום בין כלל ישראל? עכשיו אנחנו יום הזיכרון, יום העצמאות, אז שייך לדבר על העניין של שלום. מה הבעיה שלנו? הבעיה הכי גדולה של מדינת ישראל זה לא החמאס, זה לא החיזבאללה, זה השלום בתוכנו. אם היינו זוכים לשלום בתוכנו, אז באמת אין מציאות של חמאס וחיזבאללה ולא איראן ולא פצצות אטום. זה הכל היה... הכל זה היה רק כתוב באיזה ספר בדיחות, כל הדברים האלה. כל הבעיה שאין שלום. אז מדוע זה קשור? כי חז"ל מלמדים אותנו יסוד מאוד גדול. כתוב בגמרא שהיה מלך בישראל, קראו לו אחאב. הוא היה מלך גדול מאוד. והגמרא אומרת שבתקופת אחאב לא היה עבודה זרה שלא עבדו אותה. אחאב בעצמו, אשתו הידועה, מי שזוכר את השיעורי תנ"ך, שהשיעורי נביא מכיתה ה' ו', אשתו קראו לה איזבל. ואיזבל, אשתו של אחאב, היא הייתה עובדת עבודה זרה. ואחאב החדיר והכניס עבודה זרה בכל עם ישראל. אומרת הגמרא,
ואף על פי כן, מעולם לא הפסידו צבאותיו של אחיו בשום מלחמה, ולא יכלו לבוא אויבים בארץ ישראל. כל תקופת אחיו, שואלת הגמרא, איך זה יכול להיות? כל כך הרבה עבירות היו בתקופתו, על מה זכה אחיו שלשום אויב לא יכל להתגבר עליו. אומרת הגמרא דבר מפתיע. אחיו, עם כל מה שהיה עובד עבודה זרה, עם כל זה היה מקפיד על דבר אחד. אבל היה מקפיד וכל ישראל הקפידו. הוא הכניס את זה בעם ישראל. מה זה היה? לא מדברים לשון הרע. בתקופת אחיו, אתה רוצה לעבוד עבודה זרה, לעשות עבירות, אין בעיה. אבל דבר אחד, לא מסכים בשום פנים ואופן. עבודה, לדבר לשון הרע, זה הייתה עבירה הכי חמורה. אומרים חז"ל, חז"ל מגלים לנו, כמה נקודות בדבר הזה. הדבר הראשון, זה שר הביטחון חייב ללמוד את כל הסיפור של אחיו. זה ששר הביטחון לא יודע לתפקד כראוי זה, כבר שהוא לא לומד מספיק את הנביא. הוא לא לומד מספיק ספר מלכים, הוא לא לומד מספיק על אחיו. אם הוא היה יודע, במקום לדאוג מה איראן עכשיו מפתחים, נתניהו ושר הביטחון לא ישנים בלילה מאיראן. הם היו עושים חוק, כל מי שתופסים אותו מדבר לשון הרע, לעשות הקלטות בכל מקום, כל מי שמדבר לשון הרע, ישר נכנס לבית הסוהר. זה קודם כל מעצר שבועיים. אחר כך מביאים אותו רק למשפט. אם היה כזה חוק במדינת ישראל, אז כל האויבים שלנו היו בבחינת סיפורי כאלה מעשיות. למה? כי היינו יודעים, אף אחד לא יכול להתקרב אלינו. הביטחון האמיתי של עם ישראל, זה מה שחז"ל מגלים לנו. זה הדבר הראשון. נקודה נוספת בדבר הזה, אבל לצערנו הרב, העניין של לשון הרע קל בעינינו. חז"ל אומרים, באבק לשון הרע, כוונה לא בלשון הרע ממש, באבק לשון הרע, מעין לשון הרע, הגמרא אומרת, אין מי שניצל מזה. מה הבעיה להגיד על פלוני שהוא לא כל כך בסדר? אבל חז"ל אומרים, מגלים לנו דבר נורא מאוד. ברגע שמדברים לשון הרע, כפי כמה שמדברים לשון הרע, זה מכניס את השנאה ואת המחלוקת בעם ישראל. לכן אנחנו לא יודעים את זה. מספיק יהודי, ראובן אמר על שמעון, שמע, שמעון קצת ככה, קצת ככה, הוא לא כל כך בסדר פה, לא כל כך בסדר פה. מה זה עושה, כל הדיבורים האלה? מורידים, ממש מורידים עננים של מחלוקת ושנאה בתוך עם ישראל. לכן היסוד הראשון שרבנו אומר שצריך לבקש שלום שיהיה בין ישראל, כל אחד צריך לדעת. לצערנו הרב, אנחנו לא יכולים היום לדבר בתקשורת, ערוץ 2 לא היו מוכנים לקבל כזאת שיחה, למרות שהם היו צריכים להכניס כל מהדורת חדשות, היו צריכים לחמש דקות ללחות לשון הרע. אז היה משתנה הכל לגמרי. אבל הם לא, כנראה לא יקבלו את זה, את ההצעה הזאת. זאת השם, עוד מעט כן, אבל עוד לא, לא כרגע. אז על כל פנים, אנחנו צריכים לדעת כל אחד באופן פרטי, כל אחד בפרטיות שלו. כמה שפחות, לא כמה שפחות. החפץ חיים אומר, יש מקרים מסוימים שמותר לדבר לשון הרע. אבל צריך, לפי החפץ חיים אומר, יש איזה שבע תנאים. שמותר, אם מתקיימים כל השבע תנאים, מותר לדבר לשון הרע. אז צריך ללמוד את כל התנאים בעל פה, ללכת עם פתקה כזאת של השבע תנאים, ואם אתה רואה שאתה צריך לדבר לשון הרע, תוציא את זה, תבדוק אם כל השבעה תנאים מתקיימים, ואם מתקיימים כל השבעה תנאים, מותר לך להגיד לשון הרע. מי יכול לחיות ככה? אף אחד לא יכול לעשות את זה, אז אי אפשר לעשות את זה, אז אומר החפץ חיים, אז אל תדבר לשון הרע. אז גם אם מותר לך, תוותר, מותר לך, תוותר על זה. אילו היינו זוכים ללכת בנקודה הזאת, זה תיקון מאוד מאוד גדול. כמו שאמרנו, כרגע ללכת, לדבר עם הכלל אנחנו לא יכולים, אבל על כל פנים, כל אחד, בפרטיות שלו, במשפחה שלו, בחברים, לעורר על הנקודה הזאת. לעורר על הנקודה, למה לנו לדבר על יהודי? פלוני לא מתנהג בסדר. בסדר, הוא לא מתנהג בסדר. משנה לך אם הוא לא מתנהג בסדר. מפריע לך שהוא לא מתנהג בסדר. אם זה בעיה, למשל, בא ראובן, חבר שלך, ואומר לך, תשמע, אני הולך לעשות עסק עם יהודי בשם, קוראים לו יהודה. כדאי לי לעשות איתו עסק, ואתה יודע שיהודה הוא בעייתי. מותר לך להגיד, אל תעשה איתו עסק, הוא בעייתי. למה? כי אחרת הוא יפסיד, יכול להפסיד כסף בזה. זה מקרה שמותר לדבר, להגיד לשון הרע. חוץ מזה, אנחנו, אין לנו מה לדבר אחד על השני. בואו נדבר דברים טובים. נתחיל לדבר לשון הטוב. למה צריך לדבר לשון הרע? לכן, היסוד הראשון בחיפוש שלום בעם ישראל, רבנו אומר לנו, זה לא רק רבנו אומר, זה כתוב בספרים, זה קודם כל להשתדל לעבוד על העניין הזה של לשון הרע. לא צריך לדבר אחד אל השני. דבר שני, זה רבנו אומר, זה נקודה שנייה בשלום בין ישראל, רבנו אומר, רבנו כתב תורה, תורה רשפי ב', התורה שנקראת הזמרה לאלוקי בעודי, ורבנו
לימד אותנו יסוד מאוד גדול, ועל התורה הזאת, תורה רשפי בית, רבנו אומר, עם התורה הזאת צריך להשתדל ללכת עד ביאת משיח צדקנו. יותר מכל התורות בליקוטי מוהר"ן, דווקא התורה הזאת רבנו הדגיש אותה במיוחד. ומהי התורה? רבנו אומר, צריך ללכת עם עין טובה. לימוד זכות ולחפש נקודה טובה בכל יהודי. ואפילו מישהו רשע גמור, ככה רבנו אומר, אפילו מישהו רשע גמור, עדיין יש בו איזשהו טוב. תחפש את הטוב שיש בו. מה הכוונה? מה הכוונה לחפש את הטוב שיש בו? אתה מכיר בן אדם, שמעת, הוא באמת בעייתי ביותר. בן אדם בעייתי, עושה דברים בעייתיים. אבל רבנו אומר לנו, אף על פי שהוא בעייתי, אל תגיד שהוא לא בעייתי, הוא בעייתי אז. אתה לא צריך להגיד עכשיו שהוא לא בעייתי. אם הוא גונב, שודד, פוגע באנשים, זה בעיה הדבר הזה. אני לא אגיד שהוא לא עושה את זה. אלא מה? רבנו אומר, אף על פי שהוא מתנהג או שהוא מתנהג, תחפש פה עוד איזה, עדיין איזה נקודה שעדיין אתה רואה בו איזה מידה טובה, איזה מעלה טובה, איזה משהו, הוא עושה משהו טוב. ורבנו מדגיש את זה מאוד. אומר, תחפש בו עוד איזה דבר טוב. מתוך 100% של האופי שלו, האישיות שלו, 98% והוא רחום מחפר אבון. על 98% היינו רוצים לתלות אותו. 2%. יש לו איזה שתי נקודות טובות? רבנו אומר, תתבונן בנקודות הטובות שיש בו עדיין. ואז רבנו אומר דבר מאוד מפתיע. ועל ידי זה אתה עוזר לו להגיע לתיקון שלו. אתה עוזר לו לחזור בתשובה. איך זה פועל? רבנו לא אמר ללכת לפרסם את הנקודות הטובות. רבנו אמר, אתה תדע, רק אתה תדע שיש בו נקודות טובות. רבנו אומר, על ידי שתראה באיזשהו בן אדם, איזשהו עם דברים טובים, על ידי זה אתה מעלה אותו מכף חובה לכף זכות והוא יגיע לתיקון שלו. איך זה יכול להיות? איך זה פועל כזה דבר? רבנו אומר, אני לא הולך לדבר איתו, אני לא עושה שום דבר. רק אני יודע שיש בו נקודות טובות, זה הכל. כל הפעולה היא רק מהידיעה שלנו. פה רבנו גילה לנו סוד מאוד גדול. רבנו אומר, איך שאנחנו מסתכלים אחד על השני, כך גם בשמיים מסתכלים עלינו. זאת אומרת, שאם אנחנו הולכים, אנחנו עכשיו יש פה איזה יהודי, קוראים לו ראובן. ראובן, כולם יודעים, זה גם כתוב, גם אומרים את זה בתקשורת, בן אדם מאוד בעייתי. אבל אני מזהה ברובן עדיין דבר אחד שהוא כן בסדר, הוא מתנהג בסדר. היה פעם איזה יהודי שהיה סוחר סמים מאוד גדול, אבל הוא כל שבוע היה מחזיק משפחות עניות, היה מחזיק כל שבוע. במקום, בעיר שהוא היה בגר, היה מחזיק משפחות עניות באותו מקום. אז הקפידו עליו כך וכך וכך. אבל רבנו אומר, אבל תראה, כל הבעיות שהוא עושה זה בעיה, אבל תראה, הוא נותן למשפחות עניות, הוא נותן להם אוכל כל שבת. אומר רבנו, על ידי זה שאנחנו מתבוננים בנקודות הטובות שיש בבן אדם, ובאמת אנחנו עושים לו טובה גדולה מאוד, ובשמיים פותחים לו פתח לחזור בתשובה ולהגיע לתיקון שלו, על ידי זה שהסתכלנו אחד על השני בעין טובה. רואים את הנקודות הטובות, וצריך להדגיש, זה לא שאנחנו מתעלמים מהלא בסדר שלו. כן, אני רואה, הוא לא בסדר. הוא עושה א', ב', ג', ד', דברים לא בסדר. אבל אני רואה שיש בו עוד דבר טוב. אז פה רבנו אומר, מכיוון שבשמיים מתחשבים בנו איך שאנחנו מסתכלים אחד על השני, לכן, ברגע שאנחנו מסתכלים על הנקודה הטובה, גם זה גורם לקדוש ברוך הוא לראות את הנקודה הטובה שלו. זאת אומרת, כביכול אנחנו מגלים לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, ברובן יש נקודה טובה, והקדוש ברוך הוא מתחיל לראות את הנקודה הטובה של רובן. לכאורה פה מתעוררת שאלה, והקדוש ברוך הוא צריך אותנו כדי לדעת מי זה רובן? הוא לא צריך אותנו, בוודאי שהוא יודע, אבל זה שאנחנו מסתכלים מעורר את הרחמים של הקדוש ברוך הוא על אותו יהודי שנקרא רובן. בגמרא יש סיפור, בגמרא במסכת חגיגה, הגמרא מספרת שם, בעזרת השם בהמשך אולי קצת נדבר על זה יותר, אבל מספרת על תלמיד חכם עצום, הוא היה תנא, אלישע בן נבויה. אלישע בן נבויה מוזכר בפרקי אבות, תנאים, כתוב, הקטנים שבתנאים היו מחיים מתים. אלישע בן נבויה, הוא היה אחד מהארבעה שנכנסו לפרדס, הכוונה לעומק סודות התורה, לקבלה מעשית ועוד דברים, וכתוצאה שהוא הסתכל יותר מדי בעומקם של הדברים, הוא התבלבל מזה, כפר ועזב את התורה לגמרי. זה אחד המקרים היחידים בכל ההיסטוריה שאדם במדרגה של תנא יעזוב את דרך התורה. והגמרא מספרת שם, הלך לזונה, חילל שבת, זה היה דברים מאוד מאוד לא פשוטים הנפילה שלו.
בינתיים הוא היה חכם עצום. אלישע בן נבויה היה נשמה מאוד גבוהה והיה חכם מאוד גדול. היה לו תלמיד. תלמיד שלו עוד היה לפני שהוא נכשל. אחרי שהוא נפל, התלמיד שלו המשיך ללמוד אצלו תורה. מי זה היה התלמיד שלו? רבי מאיר. רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר הגדול היה תלמיד של אלישע בן נבויה. הגמרא מספרת שיום אחד הוא היה רוכב על סוס בשבת, אלישע בן נבויה, ורבי מאיר הלך לידו ושאל אותו שאלות בתורה. שאל אותו שאלות. הם הגיעו למקום מסוים, אלישע בן נבויה אמר לו, זהו, יותר לך, עברת את, עד כאן זה תחום שבת. אם אתה תלך, אתה עושה עבירה, תחזור בחזרה. אז רבי מאיר שאל את אלישע בן נבויה, מאיפה אתה יודע שהגענו לתחום שבת? הוא אומר, אני ספרתי לפי הצעדים של הסוס, אני יודע בדיוק את תחום שבת. אז רבי מאיר אמר לאלישע בן נבויה, אם כזה חכם גדול אתה, חזור בך, תחזור בתשובה. אמר, אותי לא יקבלו בתשובה. ככה אלישע בן נבויה סבר. בטעות, ככה הוא סבר שלא יקבלו אותו בתשובה. מספר את הגמרא, בעבר אלישע בן נבויה נפטר, רבי מאיר נפטר. היה, בתקופת המוראים, היה המורה גדול מאוד, קראו לו רבא בר שילה. מספר את הגמרא, שיום אחד רבא בר שילה פגש את אליהו הנביא. שאל, רבא בר שילה שאל את אליהו הנביא, ספר לי, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? התנאים והמוראים היו מורגלים לפגוש את אליהו הנביא ולשאול אותו שאלות. זה לא היה דבר, אולי עשה מזה עניין גדול גם. אז הוא שאל את אליהו הנביא, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? אז אליהו הנביא אמר לרבא בר שילה, אמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר הלכות בשם החכמים. אומר, מה רבי יהודה אומר, מה רבי שמעון אומר, מה שהתנאים אומרים, הקדוש ברוך עכשיו חוזר. אומר, רבי יהודה אומר כך, רבי שמעון אומר כך, אבל אליהו הנביא אומר לרבא בר שילה, אבל את ההלכות של רבי מאיר הוא לא אומר. הוא לא אומר. רבי מאיר לא מוזכר אצל הקדוש ברוך הוא. רבא בר שילה התפלא מאוד, אמר לו, למה? מדוע הקדוש ברוך הוא לא מזכיר את ההלכות של רבי מאיר? אז אמר לו אליהו הנביא, מכיוון שרבי מאיר למד תורה מאלישע בן נבויה, והוא נפל לכפירה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד הלכות בשם רבי מאיר, שלמד תורה מאחר. ככה היו מכנים את אלישע בן נבויה. אחר. אז אמר לו, רבא בר שילה התפלא. אמר לו, הוא התפלא על הקדוש ברוך הוא. אמר לו, אבל אתה יודע, כך רבא בר שילה אומר לאליהו הנביא, אתה יודע שרבי מאיר קיים בתורה שהוא למד מאלישע בן נבויה, הוא לא טעה מהטעויות שלו. למה? הוא היה כזה חכם, רבי מאיר, הוא אמר, רימון מצא, קליפתו זרק ותוכו אכל. הוא אמר את זה בלשון משל. אמר, הוא זרק את הקליפה, כל הדברים הפסולים של אישה בן נבויה אמר לו, הוא ידע לברר, הוא ידע לדחות את זה. הוא לקח רק את החוכמה האמיתית שהייתה לאלישע בן נבויה. אז למה הקדוש ברוך הוא לא אומר הלכות בשמו? אמר ככה אומר, ככה אומר את הגמרא. אמר לו אליהו הנביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, מאיר בני אומר כך וכך. והתחיל להגיד, והקדוש ברוך הוא התחיל להגיד הלכות בשם רבי מאיר. מיד הוא קיבל את הטענה של רבא בר שילה, והתחיל להגיד הלכות בשם רבי מאיר. ככה אליהו הנביא אומר לרבא בר שילה. לכאורה זה פליאה. רבא בר שילה ידע שרבי מאיר ידע לברר את התורה, את מה שהוא למד מאלישע בן נבויה. מה שהיה פסול, הוא ידע להציץ את זה החוצה, ומה שהיה אמת, הוא ידע לקחת. על היסוד הזה, על הסיפור הזה בגמרא, הרמב״ם אומר, פוסק להלכה, וזה נפסק גם הלכה למעשה, מי שהוא חכם גדול, ויודע שלא יטעה, מותר לו לקבל דבר חוכמה או דבר תורה גם מרשע גדול, כמו שרבי מאיר ידע לברר, אדם חכם יכול לברר את זה. זה נפסק להלכה, כל הסיפור הזה בגמרא. אז אחרי שרבא בר שילה אמר, מה רוצים מרבי מאיר? הוא ידע לברר את זה. קליפתו זרק ותוכו אכל. מה הבעיה? מיד קיבלו את הטענה הזאת, הקדוש ברוך התחיל להגיד הלכות בשם רבי מאיר. ככה הגמרא מספרת. לכאורה זה פלא. ועד עכשיו, עד שרבא בר שילה אמר שרבי מאיר ידע לברר את הטוב מתוך דברי התורה של אלישע בן נבויה, הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה? עכשיו רבא בר שילה חידש לקדוש ברוך הוא חידוש שרבי מאיר ידע לברר את הטוב מהרע בתורה של אלישע בן נבויה? ברור שלא, ברור שהקדוש ברוך הוא ידע. אז מדוע הקדוש ברוך הוא עד עכשיו לא רצה להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר? עכשיו שרבא בר שילה אמר את זה, הוא התחיל להגיד. אומרים המפרשים, איזה יסוד עמוק אנחנו לומדים מזה. מכיוון שרבא בר שילה בעצמו אמר דבר טוב על רבי מאיר, אמר, הרי רבי מאיר ידע לברר את זה, הוא אמר את זה פה בעולם הזה. מיד הקדוש ברוך הוא קיבל את זה,
קיבל את הטענה של רבא ברשילה, והתחיל להגיד הלכות בשם רבי מאיר. עד שבן אדם בעולם הזה לא אמר את זה, הקדוש ברוך הוא כביכול, כביכול מתעלם מזה. לא יודע. מדוע? כשאנחנו אומרים דברים טובים אחד על השני, זה כביכול מעורר את הידיעה של הקדוש ברוך הוא, שוודאי שהוא יודע. אבל הוא לא מתייחס כל עוד אנחנו לא אומרים פה. לכן, אם אנחנו רואים בן אדם מתנהג לא בסדר, הקדוש ברוך הוא התנהג אלה, ויש לו דברים טובים, הקדוש ברוך הוא מצד עצמו מתעלם מזה. אבל אם יהיה יהודי פה בעולם הזה, שמתחיל להסתכל בנקודות טובות על השני, מתחיל לדון אותו לקו זכות, לראות את הדברים הטובים שיש בו, מיד כביכול גם הקדוש ברוך הוא נזכר בזה, ומתחיל להתעורר עליו רחמים. איזה כוח הקדוש ברוך הוא נתן לנו. זה מה שנקרא, התורה, המשפטי התורה, המציאות נקבעת לא לפי מה שקובעים למעלה, אנחנו קובעים אותה. איך שאנחנו מסתכלים, איך שאנחנו חושבים, איך שאנחנו מדברים, זה מה שקובע גם לבית דין למעלה. אם פה נפסק דבר מסוים, חייבים לקבל את זה גם למעלה. אם אנחנו נלך בעין טובה אחד על השני, מיד זה מעורר את הרחמים למעלה על כל מי שאנחנו מסתכלים עליו בעין טובה. על היסוד הזה, אומר אחד מגדולי הצדיקים, רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר שמשיח יחזיר את כל העולם בתשובה. אז הוא שואל שאלה שמה. זה מיותר גמרא מסוימת. הוא שואל, איך משיח יהיה בירושלים? אולי הוא בחולון, אנחנו לא יודעים. והוא מחזיר עכשיו בתשובה את כל יהדות ברזיל. לא רק ברזיל, גם הודו וכן הלאה. את כולם הוא מחזיר בתשובה. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, איך אדם אחד, איך המשיח, נכון, הוא אדם גדול, אבל איך הוא יכול להחזיר את כולם בתשובה? אומר, איך הוא מחזיר אותם בתשובה? על ידי העין טובה שיש לו. על כל יהודי, יש לו כזה לימוד זכות על כל יהודי, שהלימוד זכות שלו יעורר תשובה לכל יהודי בכל העולם. אנחנו רק צריכים לחכות שהוא יתגלה, אפילו לפני שהוא מתגלה. כנראה הוא יושב באיזה פינה ומתפלל על עם ישראל ואומר, מלמד זכות, אז אנחנו מתעוררים בתשובה. ככה כולם מתעוררים בתשובה, מלימוד זכות של צדיקים כאלה גדולים. אז על כל פנים, אנחנו אנשים פשוטים. אז הבן אומר, אנשים פשוטים, תתחיל לעבוד על הנקודה הזאת. להסתכל בעין טובה על כל יהודי. אנחנו רואים, לפני כמה ימים, ככה עכשיו לקראת יום העצמאות, מישהו אמר לי, תראה, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה את יום העצמאות. מה, קורה משהו שהוא לא רוצה? הוא אמר לי, אם הוא לא היה רוצה, לא היה מדינת ישראל. אמרתי לו, נכון, אתה צודק, ודאי שהקדוש ברוך הוא רוצה. אם הוא לא היה רוצה, לא היה שום דבר. אם זה קרה, זה ודאי זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר לי, אז למה כל כך מתנגדים, החרדים מתנגדים למדינת ישראל? אמרתי לו, תראה, לא מתנגדים, זה שצריך לגור בארץ ישראל ולהקים מדינה, זה רעיון עתיק יומין, כבר 3,000 שנה אנחנו הולכים עם זה, יותר מ-3,000 שנה הולכים עם הנקודה הזאת. ההתנגדות היא לא לעצם הקמת המדינה בארץ ישראל, במדינת ישראל, ההתנגדות היא על הדרך שבה מתנהלת המדינה, הדרך הזאת שמתנהלת המדינה. היום אנחנו יכולים לראות, אם עם ישראל לא הולך בדרך של התורה, אנחנו רואים לאן זה מגיע. אנחנו רואים, לצערנו הרב, הקדוש ברוך הוא יעזור לכולם לחזור בתשובה. אנחנו רואים, אם אנחנו לא חיים על פי התורה, אנחנו רואים זה מגיע לכל השחיתויות הכי גדולות, ללשון הרע, איזה יחסים בין אדם לחברו, וכן הלאה וכן הלאה. כולנו יודעים את זה לצערנו. היום רואים את זה באתגליה, את הדבר הזה. לכן צריך לדעת, לברר את הנקודה הזאת, ההתנגדות היא על הדרך שבה מנהיגים את המדינה. לא על עצם העובדה שאנחנו בארץ ישראל והקמנו מדינה. זה דבר טוב, זה לא דבר שלילי. אבל לא בדרך הזאת. כי מדוע? כי אנחנו צריכים לדעת כלל. היום אפשר ממש לראות את זה בפשטות. אם אין תורה בעם ישראל, אין שלום ואין, אי אפשר להקים באמת. גויים יכולים להקים חברה ומדינה בלי תורה. יהודים לא יכולים להקים. אנחנו אנשים, ברוך השם, יותר מדי עוצמתיים בנשמה שלנו. הנשמה שלנו מאוד עוצמתית. מה שעושה שלום וסדר נכון, זה רק דרך התורה. זה מה שרבנו אומר פה. אז לכן, שתי הנקודות לחפש שלום בין ישראל, אז רבנו אומר, לחפש שלום בין ישראל זה לעבוד על הנקודה של לשון הרע, והנקודה השנייה, עין טובה. זה שתי הדברים שרבנו מלמד אותנו, זה נקרא לחפש שלום בין ישראל. זה בין אדם לחברו. אבל רבנו אומר,
אבל צריך שיש שלום לכל אדם בעצמות שלו, בעצמיותו, בתוכנו. קודם כל, מה זה נקרא שלום בתוכנו? מה הכוונה? אז רבי נתן מסביר, וזה גם כתוב בעוד ספרים, שלום בתוכנו, שאדם יש לו שמחה, מנוחת, שלוות הנפש, אדם רגוע, יודע איך, גם כשהוא צריך לעשות, אז שכלו שולט על ליבו ולא ליבו על שכלו. זאת אומרת, הוא יודע להניג את עצמו. זה נקרא שאדם זוכה. זאת אומרת, שמחה ומנוחת הנפש והיכולת של האדם להניג את עצמו, זאת אומרת, להניג את עצמו, הכוונה, השכל שולט על הלב, לא על הלב שולט על השכל. שברגע שיש לאדם הרבה תאוות, או בעניין מסוים יש לו תאווה חזקה מאוד, אז השכל שלו משרת את הלב, לא הלב. לא על... המפקד זה לא השכל, זה הלב. כשאדם רוצה איזה תאווה, מיד הוא נהיה הכי חכם בעולם איך הוא משיג את התאווה הזאת. זאת אומרת, השכל פה משרת את הלב. מה המצב המתוקן של האדם? שמעתי לשון בשם בעל התניא שאומר, לא, שהשכל נברא בחוקתו להניג את הלב. זה המצב הנכון. שאדם כוח המחשבה יותר חזק מכוח הלב. זאת אומרת, מה הכוונה? הוא יודע, זה טוב וזה רע. ואז אני הולך לפי הטוב. ולא איזשהו רצונות פנימיים בתוך הלב שלי, הם מוליכים אותי לאן שהם מוליכים אותי. לכן, עניין השלום של האדם בתוכו, זה השלושה דברים שמאפיינים את השלום בתוכנו, זה שמחה, מנוחת הנפש, והיכולת של השכל להניג את הלב. זה בחינה, זה מה שרבנו אומר, זה נקרא שלום בעצמותו של האדם. החוסר שלום זה חוסר המנוחה, חוסר מנוחת הנפש. אנחנו רואים, הרבה פעמים אנחנו נמצאים במצב הזה, אנחנו רואים איך אנחנו נזרקים ממקום למקום, בבוקר אנחנו הכי למעלה בעולם, בצהריים באורך ומכפר עוון, הכי למטה בעולם, אחרי צהריים איזשהו איזון מקבלים, ואחר כך בערב עוד פעם, ימינה, שמאלה. האדם בתוכו, בתוך הפנימיות שלו, יש מצבים מאוד מאוד מטולטל, ברגשות שלו, במחשבות שלו, ברצונות שלו, זה נקרא חוסר שלום בתוכנו. זה בוודאי שהמצב הכי טוב של האדם זה שאדם זוכה שיהיה לו שלום בתוכו. זה השמחה, זה העושר האמיתי שאדם יש לו שלום בתוכו. אדם אפשר לתת לו את כל ההצלחות של העולם הזה, ובתוכו הוא יהיה האדם הכי לא מאושר. מדוע? כי הנפש, כשהנפש לא במצב הנכון שלה והמתוקן שלה, אז האדם לא נמצא בכלל במקום טוב. זה רק חיצוני, זה רק נראה בחיצוניות. זה נקרא אלמא דשיקרא, זה הכל טעות הדבר הזה. אז לכן רבנו אומר שהבחינה השנייה של השלום זה שאדם מחפש שלום בתוכו, שלום בתוכו. ובאמת, באמת יש הרבה דרכים, הרבה עצות איך להגיע לשלום, בתוכנו, העצות שבתוכנו. פה רבנו אומר שלוש נקודות כלליות, שלוש נקודות כלליות בזה. דבר ראשון, רבנו אומר שאדם צריך שלא יהיה לו חילוק בין בטיבו, בין בעיקו. המושג הזה, בין בטיבו, בין בעיקו, הכוונה. בין במצבים, בנעימים, הטובים, שיש על האדם הנהגה של רחמים, ובין אם יש על האדם הנהגה של דין. כי העולם מונהג, כולנו מרגישים את זה. יש לנו ימים, אנחנו בגן עדן, אבל יש לנו ימים שגירשו אותנו מגן עדן. האדם מרגיש כולו מטולטל ועצבני, והוא לא יודע איפה הוא נמצא, לא יודע, בקושי הוא יודע. הוא קושי הוא זוכר איך קוראים לו. שאלו אותו איך קוראים לו, יצטרך לחשוב כמה שניות, רק לזכור את זה, מרוב מה שעובר עליו, הבלבולים שעובר עליו. זה נקרא בטיבו ובעיקו. אומר רבנו שהיסוד הראשון של העבודה, להגיע לשלום הפנימי זה, רבנו אומר, למצוא את הקדוש ברוך הוא, בין בטיבו ובין בעיקו. מה הכוונה למצוא את הקדוש ברוך הוא? לדעת, לזכור, שאין עוד מלבדו, גם כשהכל הולך טוב והכל אני מצליח, וגם שאנחנו לא מצליחים ועובר עלינו מה שעובר עלינו, ולפעמים אנחנו נכשלים, לפעמים מבזים אותנו וכן הלאה, כל מה שעובר על כל אחד ואחד, ברוך השם היום הרבה עובר על כולנו, בין בטיבו בין בעיקו, תמיד לעבודה שלנו זה לחפש ולראות את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לדעת, יש השגחה פרטית על כל דבר ודבר. זה לא, העולם לא אפקר, ואם מישהו ביזה אותי, אז אני צריך לזכור מעת השם יצא הדבר. איך להתנהג? זה שאלה בפני עצמה. זה עולם המעשה. אם מישהו מצייר אותנו, לפעמים אנחנו יכולים לפעול כנגדו.
אולי לקחת אותו לדין תורה, לא משנה, בית משפט, לפעמים סתם אולי צריך להרביץ לו, לא משנה, מה צריך לעשות לו, זה נושא בפני עצמו. אבל פה רבנו לא מדבר מה לעשות לאדם, פה רבנו אומר איך אנחנו בפנימיות שלנו צריכים לקבל את הצמצום, את הצער, את הביזיון, מה שהניגו אותנו. זה לא משנה לעניין המעשה. אני, בן אדם עכשיו, בא ופגע בנו. עבר מקרה כזה, מישהו ביזה אותנו, צייר אותנו, גנב לנו כסף. אם הוא גנב לנו כסף, מותר לנו לנקוט כנגדו בצעדים מסוימים כדי להחזיר את הגניבה. לא, לפי העניין, מותר לנו לעשות את זה. אבל זה לא משנה לגבי איך אנחנו צריכים לקבל את זה ביחס לקדוש ברוך הוא. תמיד לזכור, זה שני מישורים שונים. מישור פנימי, מישור חיצוני. בחיצוניות זה שאלה, הלכה למעשה, איך מתנהגים. יכול להיות שאתה מכיר מישהו שיכול לראות לו בראש ולהביא את הכסף. או יש כל מיני שיטות בדברים האלה. אבל בפנימיות זה לא משנה שאני מבין מעת השם יצא הדבר וזה לטובה. זה מה שרבנו אומר. למצוא, לחפש את ההתחברות ואת ההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, בכל מקום שבו, בכל מצב שעובר עלינו, זה למעשה יסוד כל התורה כולה. זה, אם אנחנו נתכנס קצת להתבוננות, שאנחנו אומרים, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. וידוע שזה המצווה של האמונה, זה נקרא מצוות הייחוד. כל התורה כולה תלויה בשם ישראל, במצווה הזאת, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה אנחנו אומרים בעצם? בעצם שאנחנו אומרים, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, מה אנחנו בעצם אומרים? כי כל האמונה, כל מצוות האמונה, זה במצוות קריאת שמע. לכן זו מצווה מאוד מאוד חשובה. נתבונן קצת, מה אנחנו אומרים בשמע ישראל? שמע ישראל, כמו שהגמרא אומרת, שעכשיו אנחנו קוראים לכל נשמות ישראל, לעצמנו ולכל נשמות ישראל, להתעורר ולשמוע מה שאנחנו אומרים. זה קריאה לכל הנשמות. צריך לכוון את זה. שומעים שמע ישראל, לעצור לשנייה אחת, לכוון, שאתה מכוון לקרוא לכל נשמות ישראל, גם לנשמה שלך, לקרוא לכולם, להקשיב למה שאנחנו הולכים להגיד. זה שמע ישראל. השם אלוקנו, הוא בא לכוחות כולם, וכל המעשים וכל המציאות בבריאה, זה הכל הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו אומרים השם אלוקנו, התוכן של הדבר, זה שאין שום כוח, אין שום פעולה בבריאה, שזה לא הכוח של הקדוש ברוך הוא. אז בעצם, כשאנחנו אומרים השם אלוקנו, הוא בא לכוחות כולם, הכוונה, כל כוח, כל פעולה, כל מעשה, בכל העולמות כולם, זה רק הקדוש ברוך הוא. אז גילינו עכשיו את מלכות השם. עכשיו אנחנו אומרים עוד דבר, השם אחד. לכאורה לא מובן. הרי אמרנו שכל הכוחות, כל המעשים, זה הכל רק הקדוש ברוך הוא. אז בשביל מה אנחנו צריכים להגיד עוד דבר שהשם אחד? מה הוספנו בזה שאמרנו השם אחד? הרי שאמרנו השם אלוקנו, כבר גילינו, וזה הכוונה. בא לכוחות כולם, הכוונה אין עוד מלבדו, כל מה שנעשה זה רק הקדוש ברוך הוא. נו בסדר, אז אמרנו שאין שום פעולה בבריאה, שזה לא הקדוש ברוך הוא. בשביל מה אנחנו צריכים להגיד השם אחד? השם אחד זה עוד חידוש בעניין האמונה. מה הכוונה? אדם אומר, תשמע, אין שום מציאות בבריאה, בעולם שלנו, בחיים שלי, הכל זה רק הקדוש ברוך הוא. מלכות, הוא מגלה את המלכות של הקדוש ברוך הוא בשלמות, הוא אומר, הכל, אין עוד מלבדו. אבל אפשר לשאול אותו שאלה. אתה אומר, הכל השם עושה. הוא אומר, כן, בוודאות, אני יודע, אני מאמין, הכל השם עושה. עכשיו שואלים אותו עוד שאלה, תגיד, מכל מה שהוא עושה, כמה לטובה, כמה לא כל כך לטובה? אדם יכול לחשוב, תגיד לך את האמת, 80% זה לטובה. אבל ב-20% יש לי קצת בעיה איתם. מה הבעיה ב-20%? תראה, אני יודע, יש לי ברוך השם, משפחה עם ילדים. אתה יודע, אני אגיד לך את האמת, 13,000 שקל, אומר גימטריה 1, אהבה, 13,000 שקל כל חודש, אני לא מחפש אושר, לא רוצה לקנות מרצדסים, אני חי בכבוד, ברמה בינונית, הכל מסתדר. בינתיים יש לי כל חודש רק 8,000 שקל, חסר לי 5,000 שקל כל חודש. על זה לא ברור לי שזה באמת הכל לטובה, כי פה יכול להיות שיש פה איזה פספוס בדבר הזה. אולי הנקודה של ה-5,000 שקל, משהו חסר פה. זה השם אחד. השם אחד זה שבאמת לעמיתה אנחנו אומרים שכל 100% של מעשה הקדוש ברוך הוא זה הכל לטובה. וזה השלמות של האמונה. השם אלוקנו, אנחנו אומרים, השם עושה את הכל. השם אחד, הכל בא מאחדות ומאהבה והכל זה לטובה. אין שום דבר שזה לא לטובה. לכן שתי מדרגות האמונה זה בשמע ישראל אנחנו אומרים את שתי מדרגות האמונה ושזה כולל את הכל.
בשם אלוקינו אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. בשם אחד אנחנו אומרים, מה זה אחדות השם? אחדות השם שנדע שהכל זה לטובה. זה נקרא האמונה השלמה. רבנו אומר, היסוד והשורש של השלמות של האדם, שיהיה לאדם שלום בתוך הנפש, בתוך הפנימיות שלו, היסוד של השלום זה שהאדם ידע, השם אלוקינו השם אחד. ככל שאדם יודע יותר בבירור, שאין כל מן דעביד רחמנה לתו עביד, על ידי זה הוא מגביר את השלום בתוכו, בתוך עצמו. זה רבנו פה מלמד אותנו, זה היסוד הגדול. לכן אנחנו רואים גדולי גדולי החכמים שהיו בעם ישראל. כתוב שבתורה שבעל פה, גדול החכמים היה רבי עקיבא. אבל יש לשון במדרש שבבחינות מסוימות רבי עקיבא אפילו ידע יותר ממשה רבנו. ככה כתוב במדרש רבה, פרשת חוקת. צריך להבין את זה, אבל בוודאי שרבי עקיבא היה מגדולי החכמים בכל הדורות. אומרת הגמרא, מה היה שגור בפיו של רבי עקיבא? כל מן דעביד רחמנא לתו עביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. כך היה שגור, הממרה של רבי עקיבא כל ימי חייו, שידע את כל החוכמות של כל העולמות, מה שלא היה תלמיד חכם כמו. הוא נקרא שורש התורה שבעל פה. כל הגמרות והמשנה והזוהר והברייתות והמדרשים, הכל זה מרבי עקיבא. היה גדול החכמים. מה היה שגור בפיו כל ימי חייו? כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. אז זה מה שרבנו אומר. העבודה הזאת, איך אנחנו עושים את זה הלכה למעשה? איך עובדים את זה? באמת, זה גם כן בתוכנו. במחשבה שלנו, בדיבור שלנו, גם כשמדברים אחד עם השני. להגיד, לעורר, להגיד, השם רצה את זה, הכל לטובה. אפילו אם כרגע אתה לא מרגיש את זה. כי הרבה פעמים אנחנו לא מרגישים שעכשיו הכל לטובה. אנחנו בצער. מישהו בא וביזה אותנו, מישהו צייר אותנו. כרגע אנחנו בצער. אם אתה יכול להגיד, למרות שאתה בצער, אתה בצער, אבל אתה יודע שזה הכל לטובה, אם אתה יכול להגיד, אף על פי שאני בצער, אבל כל מה שהשם עושה, הכל לטובה, בזה אנחנו מתחילים להתחבר יותר ויותר עם הנקודה הזאת. לכן העבודה הזאת, מה שרבנו אומר פה, זה נעשה במחשבה ובדיבור. שאדם חושב את זה ואדם מוציא את זה בפה. כך השם רצה, זה לטובה. לאט לאט, כמו שרבנו בחיי אומר, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, שאדם מתרגל לעשות מעשה מסוים, לאט לאט הלב שלו מתחבר עם המעשה הזה. אז כל שכן עם הדיבור. אחרי הדיבורים נמשכים הלבבות. כי כשאדם מדבר דיבורים של אמונה ואומר לחברים שלו, לעצמו, ככה שהם רצה הכל לטובה, לאט לאט הלב מתחיל לקבל את זה, מתחיל להסכים עם זה. ואז יש מצב שאדם יכול, כמובן שזה מדרגה גבוהה, אבל אדם יכול עכשיו לעבור איזה צער, לעבור איזה צמצום, ומיד בתוך הצער ובתוך הצמצום הוא מקבל שמחה גדולה. ושזוכים לקבל שמחה בתוך הצער ובתוך הצמצום, אין שמחה יותר גדולה מזאת. בהמשך אנחנו נראה את זה. זה השמחה הגדולה ביותר שאדם זוכה לשמוח גם בתוך הצער וגם בתוך הצמצום שלו. כמובן שזה עבודה לא יום אחד, גם לא שבוע וגם לא חודש, זה העבודה של כל החיים שלנו. זה היסוד של כל התורה למעשה. זה המהות, זה התוכן הפנימי של השמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה נקרא מצוות האמונה. מצוות האמונה זה לדעת שהשם עושה את הכל ולדעת שהכל לטובה. וזה העבודה שלנו כל ימי חיינו. זה מה שרבנו אומר, לחפש את הקדוש ברוך הוא בין בטבעו, בין בעיקו. ואז רבנו אומר שלאט לאט הפנימיות של האדם קונה את מידת השלום. פתאום אדם נהיה שמח, פתאום אדם נהיה רגוע, פתאום השכל מתחיל לשלוט על הלב. זה ממשיך תיקון מאוד מאוד גדול על נפש האדם כשאדם הולך בדרך הזאת, שעושה את העבודה הזאת. אבל מיד רבנו אומר, אבל איך אפשר לעשות את העבודה הזאת? הרי אנחנו יודעים, החיים הם לא פשוטים. עכשיו אנחנו מדברים, ברוך השם, מאוד יפה, ברוך, קצת רגועים, שלווים, מקבלים את זה. אבל מי יודע מחר בבוקר מה יעבור עלינו ומה יהיה, ואיזה ניסיונות הם מתחדשים. הרי מה קורה? ברגע שמתחיל להיות ניסיון לאדם, לוקח לו בדיוק 30 שניות לזכור את כל מה שהוא ידע קודם. הוא כבר בכלל בעולם אחר לגמרי. יש ניסיון האדם בכלל בגלקסיה אחרת, לא בעולם אחר. ומיד כל המציאות הפנימית שלו, הכל משתנה, ואז שוכחים את הדברים האלה. אז פה זה שאלה גדולה, איך זוכים להתחבר עם הדרך הזאת, שכל פעם להתחדש בזה ולעבוד את זה ולזכות ללכת בדרך הזאת. כי צריך לדעת, הכוח של היצר הרע הוא כוח כל כך גדול שזה דבר נורא מאוד.
היצר רע, אם אדם, אשרי איש ירא תמיד, ירא תמיד שהיצר רע יכשיל אותו. אז רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, אנחנו יכולים לראות את גודל הכוח של היצר רע מכל המעשה של חטא העגל. עם ישראל כולו, כולם ראו את הקדוש ברוך הוא עין בעין. ראו את המהלכים יורדים יחד עם הקדוש ברוך הוא. הפשוטים ביותר בעם ישראל ראו יותר מאשר הנביאים במשך הדורות זכו לראות. ו-40 יום אחרי כל ההתגלות הנוראית הזאת, עשו עבודה זרה בהר סיני. אז לכאורה זה קושייה עצומה. אומר רבי נתן, לא נקשה קושייה, נלמד מזה. נלמד מזה עד, גם, עד כמה היצר הרע כל כך חזק בתוכנו, שאנחנו לא יכולים לדעת את היצר הרע. רק לכן היצר הרע יכול להטעות אותנו. היום, תלמיד חכם חשוב, יראה לי איזה חידוש מופלא מאוד. אומר, זה פרשת השבוע, של שבת הקרובה. כתוב שכהן גדול אסור לו להתחתן עם אלמנה. כהן רגיל יכול להתחתן עם אלמנה, עם גרושה אסור לו, אבל אלמנה מותר לו. כהן גדול יש לו מצווה שהוא חייב להתחתן אך ורק עם בתולה. אסור לו להתחתן עם אלמנה. שואל רבי יהודה החסיד, זה שכתב את צוואת רבי יהודה החסיד, היה מבעלי התוספות, היה אדם מאוד גדול. שואל רבי יהודה החסיד, למה, מדוע הקדוש ברוך הוא לא התיר לכהן גדול להתחתן עם אלמנה? זה שאלה, קושייה של רבי יהודה החסיד. אומר דבר נורא מאוד, רבי יהודה החסיד. אומר שהקדוש ברוך הוא חשש שמא יהיה מצב כזה. ביום הכיפורים, הכהן הגדול, הוא עושה את כל עבודת יום הכיפורים, בבית המקדש. הוא אומר, מתחילה עד הסוף הוא עושה את כל העבודה. בין היתר, הוא מזכיר את השם המפורש. ככה כתוב, זה כתוב בתורה ובגמרא. אומר רבי יהודה החסיד, שהקדוש ברוך הוא אמר, שבשעה שהכהן הגדול ביום הכיפורים מזכיר את השם המפורש, שמה הוא ראה אשת איש, אישה נשואה, ומצא חן בעיניו, ושהוא יגיד את השם המפורש, הוא יכוון שבעלה ימות. ועל ידי זה בעלה ימות, והיא תהיה אלמנה והוא יוכל להתחתן איתה. לכן הקדוש ברוך הוא אסר לכהן הגדול להתחתן עם אלמנה. ככה אומר רבי יהודה החסיד. הרי זה חידוש נורא מאוד הדבר הזה. יום הכיפורים, שיא הקדושה של עם ישראל, האדם הכי צדיק בעם ישראל, הכהן הגדול, ברגעים הכי קדושים בעולם, ועכשיו הוא נמצא היום הוא נכנס לקודש הקודשים, הוא מזכיר את השם המפורש, שמה בשעה שהוא מזכיר את השם המפורש, הוא יחשוב, הוא לרגע אחד יערר על אותה אישה ויכוון להרוג את בעלה. עד כדי כך חוששים, התורה חוששת עד כדי כך, שצדיקים כאלה גדולים, מפה לומדים דבר נורא, עד כמה היצר הרע קיים בתוכנו, ואיזה עוצמתי ואיזה מסוכן הוא, שהוא יכול להיכנס במחשבה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, בשעה שהוא מזכיר את השם המפורש. זה, ראיתי את החידוש הזה, זה חידוש נורא מאוד הדבר הזה. איזה כוח יש ליצר הרע. לכן, רבנו אומר, מה אנחנו יכולים, פה בנקודה הזאת, כמו שאמרנו, זה מצוות האמונה, לדעת שהכל מהשם והכל לטובה. איך פה אנחנו זוכים להתמיד בזה? כוונה, מה יהיה בעצם הדרך היציבה שייתן לנו איזו יציבות שאנחנו נלך בה? אומר רבנו על ידי שתי בחינות. הדבר הראשון, רבנו אומר על ידי התורה. מדוע, זה אחד הנקודות העמוקות, מדוע הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה? הוא נתן לנו תורה כי הקדוש ברוך הוא ידע שאם אנחנו, עם ישראל, בעולם הזה, עם כל הניסיונות, עם כל הקשיים, לא יהיה לנו ספר הוראות, ספר חוכמה, שמלמד אותנו דעת ועצות, איך להסתדר בעולם הזה, אין סיכוי שנוכל להסתדר בעולם הזה. התורה הזה למעשה, זה הספר, זה מלמד אותנו איך לעבור בשלום את העולם הזה. בלי התורה אי אפשר. מדוע? גם אם לאדם יש את הכוונות הכי טובות, היצר רע יותר חכם איתנו. היצר רע מחר בבוקר יכול לבלבל אותנו, והוא יכול לבלבל מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר. אין לאף אחד, אף אדם, בעולם הזה אין לו שום הבטחה וביטחון שהוא יוכל לנצל מהיצר הרע. לכן, אומר, רבנו מגלה לנו, זה יסוד מאוד גדול. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא נתן לנו למעשה את הדרך, הקדוש ברוך הוא אומר, תקיימו, תלמדו את התורה, תבינו את התורה, את העצות, את ההוראות שאני נותן לכם בתוך התורה, על ידי ההתחברות שלנו עם התורה, זה היסוד הראשון, על ידי זה אנחנו יכולים לנצל מהיצר הרע. ורבנו אומר, ולא רק לנצל מהיצר הרע, אלא לזכות על ידי התורה,
של התורה הכוונה להשתדל כל אחד לפי יכולתו לקיים את התורה, ללמוד את התורה. זה נקרא התחברות עם התורה. ככל שאנחנו מתחברים עם התורה, אנחנו מתחברים עם דרך האמת. התורה זה האמת. לכן אנחנו אומרים תורת אמת נתה לנו. מה זאת אומרת? אם אדם הולך על פי התורה, אז אדם חי חיים של אמת. אם לא, היצר יותר חכם איתנו. הוא משקר אותנו, מבלבל אותנו, והוא ברגע אחד מביא אותנו לכל מיני קצוות של העולם. לכן היסוד הראשון, אומר רבנו, זה התורה. התחברות עם התורה. אבל מכיוון שגם התורה, ברוך השם, התורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. בתורה יש חוכמה אינסופית. 70 פנים לתורה, 4 חלקים כלליים, ועוד ועוד. זה חוכמה אינסופית. איך נדע עם מה שייך לנו מהתורה? כי האדם לא יכול ללמוד את כל התורה כולה. ודאי שלא בדור שלנו. אז איך נדע מה ההבנה והעצות וההסתכלות של התורה ששייכת אלינו? אז רבנו אומר על ידי הצדיקים. הצדיקים, מה התפקיד של הצדיקים? התפקידים של הצדיקים זה ללמד אותנו את התורה ששייכת לכל אחד ואחד מאיתנו. כי צריך לדעת כלל גדול בדבר הזה. שבלי הצדיקים, גם אם יש לנו את התורה, היא ודאי עוזרת לנו ושומרת עלינו. אבל עם כל זה, עדיין בגלל העומק של התורה, החוכמה האינסופית של התורה, אדם יכול לטעות בהבנה של הרבה דברים. זה דבר אחד. וגם אם הוא לא טועה, עדיין לא מובטח לו שהוא למד והוא מקבל את החלק שלו. כי לכל נשמה ונשמה יש את החלק הפרטי שלה בתורה. איך נדע מה בדיוק אנחנו צריכים ללמוד, לאיזה נקודות אנחנו בדיוק צריכים להתחבר בתוך התורה? אנחנו לא יכולים לדעת את זה. רבנו אומר, הצדיק מלמד אותנו, הוא מאיר לנו את החלק הפרטי והמיוחד שלנו בתורה. לכן השלוש בחינות שאדם זוכה לשלום, אמרנו מצוות האמונה, השם אלוקינו השם אחד, להתחבר עם התורה וההתחברות עם הצדיק. ההתחברות עם הצדיק, מה היא פועלת? אז למעשה זה כתוב כבר בזוהר ובכתבי רבנו ארי. אבל רבנו ורבי נתן ותלמידי רבנו מאוד חידדו את זה, כי זה יותר שייך הלכה למעשה אלינו. כשאנחנו מתחברים עם רבנו, אדם משתדל לקיים את העצות, בראש השנה משתדל לנסוע לרבנו, אז הוא נכנס למעשה, כשאדם נוסע לרבנו ומתחיל ללמוד קצת את התורה, אז הוא צריך, אפילו אם הוא לא יודע את זה, הוא בעצם נכנס לחיידר חדש. הוא עכשיו לומד בתלמוד תורה חדש, הכניס אותו לחיידר חדש. זה החדר של רבנו, לרבנו יש חיידר. ואז הצדיק מתחיל להעיר לאדם את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו שהוא צריך לעבור. וזה זכות מאוד גדולה, כי לכל אדם יש דרך פרטית ומיוחדת שהוא צריך לעבור בעולם הזה. זה צריך לדעת איפה שאדם נולד, איך שהוא גדל, כל מה שעבר עליו, זה הכל השגחה פרטית. מדוע? כי רבנו ארי הקדוש כותב שלכל אדם ואדם יש את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. ואם אדם זוכה לדעת מה הדרך הפרטית והמיוחדת שלו, זה הזכות הכי גדולה של בעולם הזה. כי היצר מאוד מנסה לבלבל את האדם, שאדם לא ילך בדרך הפרטית והמיוחדת שלו. גם אם הוא יתאה אותו לעשות דברים טובים, אבל העיקר לא בדרך שלך. מדוע? כי עיקר התיקון של האדם זה כשאדם זוכה לדעת מה התיקון הפרטי והמיוחד שלי. לפני שנים סיפרנו שבספר שבחי הבעל שם טוב, שהוא נחשב כספר מאוד מימן ומדויק, מובא שם הסיפור. שפעם בא רב, הוא היה רב של כמה עיירות, פוסק, הלכות, הוא בא לבעל שם טוב, הוא שאל את הבעל שם טוב מה התיקון שלי. כי הוא ימין לבעל שם טוב, הוא שמע שהבעל שם טוב יודע, היו צדיקים שידעו את זה. אז הבעל שם טוב אמר לו, התיקון שלך שתעזוב את הרבנות ותהיה עגלון. נהג מונית, לתרגם את זה לדורנו, לך תהיה נהג מונית. רגע, אני רב, חשוב, אני פוסק הלכות. כן, ברוך השם. תנהג בעגלה, תתן מכות לסוס ותגיד הלכות. אבל אתה צריך להיות עגלון. אז אותו רב קיבל את זה. קיבל את זה ובאמת הלך להיות עגלון. אבל שם טוב אמר לתלמידים שלו, הוא אמר, איזה סייעתא דשמיא שהוא קיבל את דבריי. כי אחרת לא היה לו שום תיקון בעולם הזה. מה, איך זה יכול להיות כזה דבר? מה זה? ככה זה. כל אדם בא לתפקיד, בא לאיזה מסלול מיוחד בעולם הזה. וזו זכות מאוד מאוד גדולה שאדם יודע למה באתי לעולם, מה אני צריך לתקן בעולם הזה. כי אז הכל מתחיל להיות אצלו הרבה יותר ברור. אבל בדורות שלנו, היו דורות שהיו צדיקים,
ככה הייתה הנהגה משמיים. היו באים אל הצדיק, הצדיק היה אומר מיד לאדם, אתה צריך לעשות א' ב' ג'. רואים את זה, רבנו הרי קדוש, כל מי שהיה מגיע אליו, ישר היה אומר לו, בדיוק את התיקון שלו. יש סיפור ידוע, בספר שפחי רבנו הרי. פעם הגיע אליו אחד מגדולי צפת, אחד מהצדיקים הגדולים בצפת, שאל את רבנו הרי, מה התיקון שלי? רבנו הרי אמר לו, התיקון שלך כל יום לאכול בשר. הוא נפגע והלך. הפוך, חשבתי תגיד לי תעניות, כוונות, לעלות לעולם האצילות. מה אמרת לי? הוא נפגע והלך. הוא לא יכול לקבל את זה. אחרי שקצת התיישבה עליו דעתו, אז הוא אמר, טוב, זה מדובר פה בצדיק, לא חזר אליו, בחזר אבו, הוא בעצמו היה צדיק גדול. הוא בא אליו ואמר לו, איך אתה אומר לי כזה דבר? אתה יודע, אני כל היום תורה. אמר לו, עד רבה, מי יכול לתקן את הבשר? רק אחד כמוך יכול לתקן את הבשר. זה התיקון שלך בעולם, תקן את הבשר. תקן את אכילת הבשר, תגיע לתיקון שלך. זה נסתר מאוד מה התיקון הפרטי של כל אדם. מה רבנו אומר פה? רבנו אומר, נכון שבכלליות, עצם העובדה שאנחנו מתחברים עם התורה, ללמוד את התורה, לכל אחד משתדל לקיים את התורה, לפי יכולתו, אנחנו כבר מתחילים להיכנס לדרך אמת. כבר מתחילים ללכת בדרך אמת. אבל לזכות להגיע לאמת הפרטית והמיוחדת של כל אחד ואחד, רבנו אומר, זה על ידי הצדיק. הצדיק מזכה אותנו בזה. לכן צריך, כל אחד שברוך השם זכה ועד ביאת משיח צדקנו נזכה להיות אצל רבנו, בכלל ובפרט בראש השנה, צריך לדעת שכל נסיעה ונסיעה, אדם נכנס למסלול הפרטי והמיוחד שלו, והרבה הרבה, הרבה, זה תועלת עצומה, בתיקון האדם זה תועלת עצומה. זו הסיבה שהרבה פעמים רואים שלאדם יש איזה מסלול חיים, באו אליו חברים שלו, שכנעו אותו, כדאי לך לנסוע לאומן, תגיד תיקון הכללי, תיתן פרוטה לצדקה, כדאי לך, משתלם, רבי נחמן אמר שעשה לך טובה, אתה יהודי תמים, נסע. אחרי זה הוא חזר, אחרי איזה חודש, חודשיים, אומר איזה טובה, מה הוא עשה לי? כל החיים שלי התהפכו לגמרי, אני כבר לא יודע איך קוראים לי ברוב מה שעובר עליי, מאז שנסעתי לרבי נחמן ברסלב. מישהו, סיפור שהיה לפני 3-4 שנים, מישהו בא ואמר לי, תגיד, אתה יודע, הוא אמר לי, דבר תורה, אתה יודע, שמתירים נדר, אתם יודעים מה זה להתיר נדר? מפקיעים אותו מעיקרו, כאילו לא היה נדר. מה תגיד, אפשר להפקיע את עניין הנסיעה מעיקרה? כאילו לא הייתי אף פעם באומן. אמרתי לו, למה? שאלתי אותו, למה? אמר לי, תשמע, מאז שנסעתי שם, כל החיים שלי זה בלבול אחד גדול. אז אני רוצה להפקיע את זה, כאילו לא הייתי. אז זה, למה זה קורה לפעמים? זה קורה מכיוון שעד עכשיו עוד לא זכית ללכת בדרך הפרטית והמיוחדת שלך. עכשיו, עד רבה, התקרבת לצדיק, הוא מתחיל להוליך אותך עכשיו בדרך הפרטית והמיוחדת שלך. וצריך לדעת, זה כתוב הרבה בספרים. אין סוד לאדם יותר גדול מזה, מה התיקון הפרטי והמיוחד שלו. וכל מה שבאנו לעולם זה בשביל זה. זה אי אפשר בכלל לדעת. זה לפעמים לוקחים איזה למעלה, בשמיים יש איזה ראש ישיבה. הוא אדם גדול מאוד, יש לו שם אלפים של תלמידים. אבל חסר לו מצווה אחת. איזה מצווה אחת הוא לא קיים. חסרון, אומרים לו, תשמע, תרד למטה, תשלים את המצווה, תחזור, התלמידים בינתיים יחכו, תכין להם חומר, שיחזרו על כל מה שלמדתם בשנה האחרונה, תכין להם קצת חומר הכנה, אחרי שתעבור את הגלגול הזה, תחזור ותתחיל ללמוד איתם את החומר החדש. האדם יורד לעולם הזה, יכול להיות שיש לו מצווה אחת. המצווה הזאת, כמו שהיה מעשה שמובא, בהרבה ספרים הסיפור הזה מובא, שהיה בתקיפת רבנו הרי. יהודי שהיה בעל הבית פשוט, יום אחד אשתו ראתה בחלון שהוא ראש ישיבה גדול שם, יש לו אלפים של תלמידים. אז היא שאלה אותו, הכל מובן, היית אדם טוב, היית צדיק, אבל איך אתה ראש ישיבה? אתה לא למדת בכלל תורה. אמר לה, לא, באתי לעולם רק בשביל קיים מצוות פריה ורבייה. אז לא הייתי צריך עכשיו, אז הוא חי 40 שנה, קיים פריה ורבייה, נולדו לו 6 ילדים, חזר בחזרה לישיבה, אין לו מה לעשות, התלמידים חיכו לו. אז זה צריך לדעת שזה, מי יכול לדעת את הדברים האלה? אז זו מתנה מאוד גדולה. הרבה פעמים שמעתי את זה מזקני ברסלב, את הנקודה הזאת, כי היום מאוד מאוד נדיר, אם זה בכלל קיים, שאפשר לבוא לשאול בן אדם מה התיקון הפרטי שלי. זה שיש אנשים שאומרים מה התיקון הפרטי, זה לא אומר שהם באמת יודעים. לפעמים יש להם, נדמה להם שהם יודעים. הרבה פעמים זה ככה. זה איזה מידע, הם חושבים שהם יודעים. זה עוד לא אומר שהם באמת יודעים. לדעת את זה, זה צדיקים יחידים בדורות, שהיה להם כזה השגה ולראות את כל הנשמות, את כל התיקונים שלהם. בדור שלנו, באמת, אנחנו קיבלנו מתנה עצומה. זה רבנו,
שמעתי את זה הרבה פעמים מזקני ברסלב, כבר הרבה שנים. ברגע שאדם זוכה, ככל שאדם זוכה להתקרב לצדיק, רבנו מבטיח לכל אחד מאיתנו, אני מוליך אותך בדרך הפרטית והמיוחדת שלך. אני מבטיח לך, אתה תגיע לתיקון שלך. תלך בדרך שלי, תתחזק במה שאני מאיר ומעורר. אז רבנו, כתוב בספר חיים מוהר"ן, רבנו אומר בלשון הזאת, מובטח אני אצל הקדוש ברוך הוא, שאת זה הוא לא יעשה לי, ייקח אחד מהאנשיי לפני שיגיע לכל התיקון שלו. הצדיק יש לו את הכוח להתחיל להדריך אותנו ולהוליך אותנו בדרך של התיקון הפרטי שלנו. הלכה למעשה, אנחנו לא יודעים מימיננו משמאלנו. אדם לא יודע בכלל מה הוא צריך לעשות בעולם כדי להגיע לתיקון שלו. אלא אם כן, יש לו איזו זכות מיוחדת, ובאיזשהו אופן גילו לו את זה. בדרך כלל, לא יודעים. מה כן? ככל שאנחנו הולכים עם שתי הנקודות שדיברנו קודם, עם העניין של האמונה ורצונות והתקשרות עם הצדיק, תדע לך, כל עוד אתה אוחז בשתי נקודות האלה, שזה מצוות האמונה, כמו שדיברנו קודם, שם אלוקנו השם אחד, רצונות לאמת והתקשרות עם הצדיק, תדע לך, מה שעובר עליך, זה ודאי הדרך שלך. אפילו אם אתה, בינתיים שלחו אותך בינתיים לברזיל שם, לעשות שם איזו עסקה בברזיל, אתה אומר, מה לתיקון שלי ולברזיל? בסדר, אז אתה לא יודע, אתה לא מבין. אף אחד מאיתנו לא מבין. יש שם משהו שאתה צריך לברר. אז שלחו אותך עכשיו לברזיל לעשות שם איזה בירור. אבל אם אתה אוחז בשלוש נקודות האלה, אז ודאי שמה שעובר עליך, זה בדיוק מה שצריך לעבור עליך. אז זה מה שרבנו אומר, זה התחלת התורה, שרבנו אומר, צריך לבקש שלום, כמו שאמרנו, שלום בין ישראל, ושלום לאדם בעצמותו, במידותיו, בתוכו, ועל פי שלום בתוכו, זה על פי השלוש נקודות האלה שדיברנו, שזה האמונה, התורה והצדיק. שלושת הבחינות האלה, רבנו אומר, על ידי זה אדם זוכה ללכת בדרך השלום. עכשיו, רבנו מתחיל להיכנס לעוד נקודה בתוך התורה הזאת, ורבנו אומר, הנקודה השנייה, וצריך לדעת, שמלוא כל הארץ כבודו, ואיהו, הכוונה זה לשון בזוהר הקדוש, איהו ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. הכוונה שהקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולמות וסובב את כל העולמות. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ממלא את העולמות וסובב כל העולמות? הכוונה היא, בפשטות, הכוונה היא, כל מקום שבן אדם נמצא, יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא. אפילו אם, רבנו אומר את זה בהמשך, שאפילו אם אדם מאיזושהי סיבה עכשיו צריך להיות במקומות הכי נוראים בעולם, בהסתרות הכי גדולות בעולם, יכול להיות כזה דבר. אומר רבנו, תדע לך, ואף על פי כן, אתה יכול למצוא את הדרך להתקרב לקדוש ברוך הוא, גם במקומות הכי נוראים, ואפילו, רבנו אומר, ואפילו מי שעוסק במסע ומתן עם אקום, יש לו עכשיו עסקה טובה בברזיל, בניו יורק, לא משנה באיזשהו מקום, עסקת סמים טובה יש לו שם. אז רבנו אומר, גם שם אתה יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא, אפילו במקומות כאלה. לא רק זה, לא רק בעסקות סמים, אפילו אם אתה חבר כנסת, אתה גם אתה יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא. זה חידוש יותר גדול. בכנסת יותר קשה למצוא את הקדוש ברוך הוא. אבל ההסתרה הכי גדולה זה, אם האדם נכנס לפוליטיקה. הפוליטיקה זה הצדיקים, זה הנשמות הכי גבוהות שהיו בעם ישראל. אם הם הגיעו לכזה מקום, זה חייב להיות שהם נשמות גבוהות. אז רבנו אומר, וכבר גילו לנו חכמנו זיכרונם לברכה, שבכל הדברים הגשמיים, ובכל לשונות אקום, אפילו, רבנו אומר חידוש, אפילו בשפה, בדיבורים של הגויים, גם כן אתה יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא. כי למה? כי אם אין שם אור אלוקי, אם אין את הניצוץ של הקדוש ברוך הוא במקום הזה, לא, הם לא היו קיימים בכלל. אם דבר קיים, חייב להיות בתוכו אלוקות. כי מה מקיים אותו? מה מחיה את הדבר הזה? וכמו שכתוב בספר נחמיה, ואתה מחיה את כולם. רק מה? רבנו אומר, רק שבמקומות, יש מקומות שהחיות של והאלוקות של הקדוש ברוך הוא שם בהסתרה מאוד גדולה, במסכים מאוד גדולים, וקשה לגלות שם את האמונה, את ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, קשה לגלות במקומות האלה. אבל תדע לך, בכל מקום אתה יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא. ולא רק זה, אומר רבנו, ואפילו במדור הקליפות, ובדברים הגרועים ביותר, גם שם אתה יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא. יש תורה, בתורה י' ב', חלק שני בליקוטי מוהר"ן, שם רבנו אומר, תורה מאוד מאוד עמוקה, לא ארוכה, אבל עמוקה מאוד, שם רבנו אומר שם כמה וכמה נקודות מאוד מאוד, חידושים מאוד גדולים. אחד החידושים שרבנו אומר שם, שאומר רבנו, וככל שהמקום יותר נמוך, ויש שם תאוות יותר גדולות,
רבנו קורא לזה המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה. מה זה הלאה? זה לשון כפולה. המקומות המתונפים זה או מקומק התאוות של העולם הזה. והבתי עבודה זרה, הכוונה, הכפירה הכי גדולה. אז יש שם גם תאוות הכי קשות וגם כפירה יש שם. שזה שתי בחינות ביצרה. רבנו אומר, תדע לך גם שם יש אלוקות. ולא רק זה, שמה, זה החידוש שרבנו אומר שם, לא רק שיש שם אלוקות, רבנו אומר שם, יש שם את האור האלוקי, האור הרוחני הגבוה ביותר שיכול להאיר בעולם הזה, זה דווקא במקומות האלה. ורבנו בעצמו אומר שם, ואסור להרער בדבר הזה יתר על המידה, כי זה כזה סוד גדול, הדבר הזה, זה נקרא בראשית מאמר סתום, שהכתר העליון, הכוונה זה האור הרוחני הגבוה ביותר, נמצא במקומות הכי הכי נמוכים. כשאדם נופל לשם, אדם בכוח עצמו בשום פנים ואופן לא יכול להתעורר. אדם שנפל למקומות האלה בשום פנים ואופן לא יכול להתעורר, לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא במקומות האלה. אבל הקדוש ברוך הוא עוזר לאדם ומתחיל לעורר את האדם שנמצא במקומות האלה. ובהתחלה, רבנו אומר את זה, בהתחלה האדם לא יכול עכשיו להיות צדיק, איפה הוא נמצא? אני נמצא עכשיו בזה, מישהו התקשר אליי, נסע לאיזה מסיבת סמים בקולומביה. עכשיו, בתוך המסיבה הוא לא יוכל להיות עכשיו זה, להניח תפילין, רשי, רבנו תם, לקום חצות, כנראה שהוא לא יוכל לעשות את זה במסיבה שם. אז הבן אומר, אתה לא יכול עכשיו להיות צדיק גדול, אבל תחפש במקום שבו אתה נמצא, כמונה במקומות המתונפים בבתי עבודה זרה, הבן אומר, אף על פי כן, תחפש איזושהי דרך להתחבר עם האמונה גם במקומות האלה, גם בתוך המקום הזה. שם הרבן אומר, ואם אדם יזכה להתחבר להתחברות הזאת, דווקא זה שנפל למקומות האלה יכול להגיע למקום הגבוה ביותר. זה תורה שלמה בפני עצמה. אז זה מה שרבן אומר פה, פה רבן יותר מדבר בכלליות. אין שום מקום בבריאה, אין שום מעשה בבריאה, אין שום לשון שמדברים בה שהיא... שזה לא אין שם אלוקות. ורבנו אומר, וחכמנו זיכרונם לברכה, רמזו לנו דבר זה. איפה הם רמזו לנו את זה? גמרא במסכת מנחות. הגמרא אומרת, יש מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל, מאיפה לומדים שבתפילין צריך להיות ארבע בתים. בתפילין של ראש צריך להיות ארבע בתים. אז הגמרא שמה, רבי ישמעאל דורש את זה מפסוקים, דורש בדרך מסוימת, הוא דורש את זה מפסוקים, שצריך להיות ארבע בתים בתפילין של ראש. רבי עקיבא חולק עליו, אומר לו, רבי ישמעאל לא צריך את הלימוד הזה. למה לא צריך את הלימוד הזה? אני אגיד לך מאיפה אני לומד את זה. יש מדינה, קוראים לה כתפי. תת, מה אנחנו אומרים? התורה קוראת לתפילין תוטפות, והיו לתוטפות בין עיניך. איך כותבים תוטפות? תת, תת, פי, תף. ככה כותבים תוטפות, חסר, בלי וב. אז אומר לו רבי עקיבא, מחדש לרבי ישמעאל חידוש. הוא אומר, תשמע, יש מדינה שקוראים לה כתפי. אז שואלים, איפה זה המדינה הזאת? מישהו שמע פעם מדינה כתפי? אז הערוך, אחד מהמפרשים של הגמרא, אומר שזה בים הכספי. הוא אומר, הייתה מדינה קדומה בים הכספי שקראו לה כתפי. אז אומר רבי עקיבא, אומר לרבי ישמעאל, בכתפי, תת זה שתיים. הנה, אז יש לך תוטפות, יש לך תת, יש לך כבר שתיים. פת, במדינת אפריקי, פת זה שתיים. אז זה בשתי מדינות בכלל רחוקות אחת מהשנייה. כתפי זה בים הכספי, אפריקה זה אפריקה. הבעל הערוך אומר זה אפריקה. זה שם, זה באיזה ג'ונגל שם, יש שם איזה קבוצת קושים, שהם אומרים שתיים, הם אומרים פת. רבי עקיבא אומר, הנה, מכאן אני אלמד שצריך להיות ארבע בתים בתפילין של ראש. למה? כתוב תוטפות. תת זה שתיים, בכתפי. פת זה שתיים באפריקי, שתיים ועוד שתיים זה ארבע, אלה, מכאן תלמד כמה בתים יש לתפילין של ראש. הרי לכאורה זה תמיהה עצומה הדבר הזה. אתה לוקח שתי מדינות, אף אחד, מי שמע עליהם, איזה מדינות פרימיטיביות, אחד מהם בכלל לא שמעו בכלל, אף אחד לא מכיר, הבעל הערוך ועוד כמה ראשונים חוקרים בכלל על המדינה הזאת, כתפי, מי שמע כזה על כזאת מדינה? רבי עקיבא יודע, בכתפי תת זה שתיים. אז הוא לומד, משתי המדינות האלה, מהלשון, מהשפה של שתי המדינות האלה, הוא לומד שמזה נלמד שיש ארבע בתים בתפילין. לכאורה זה הרי, זה פליאה עצומה מאוד. אז באמת שואלים את השאלה הזאת, דנים בזה כבר המפרשים של הגמרא. רבנו אומר, מה הגמרא בא ללמד אותנו? רבי עקיבא, מה הוא בא ללמד אותנו? רבי עקיבא בא ללמד אותנו שבכל לשונות אקום, תדע לך, יש קדושה ויש תורה.
הנה הראיה שהתורה רמזה לנו ארבע בתים, שזה המצוות התפילין, אחד המצוות היקרות ביותר. אז ארבעה בתים של ראש, אנחנו לומדים את זה משתי שפות לגמרי שונות. על שתי שפות שאף אחד בכלל לא שמע עליהם ואף אחד לא יודע מהם. זה רבי עקיבא, לומד את זה הדרך של הלימוד של רבי עקיבא. אבל בד בבד צריך לדעת שזה מה שאמרנו, זה הפשט של הגמרא. זה הפשט של הגמרא. אבל די שיש בזה סודות מאוד גדולים גם בדבר הזה. הרבנו אומר, זה ללמוד על הניצוצות אלוקות, על האור האלוקי שיש בקליפות ובכל לשונות אקום ובכל מקום. הנושא רבי עקיבא היה כזה חכם גדול, שעיקר כוונתו זה לא היה לפשט, זה היה לסוד שבדבר. הוא בא ללמוד אותנו את הסוד. כי ארבעה בתים, ארבעה בתים של התפילין של ראש, למה זה דווקא ארבעה? בסוד, על פי ארבע אותיות שם השם, י' כ' ו' כ'. אז שתי הבתים הראשונים זה כנגד י' וה', שזה סוד החוכמה והבינה. ושתי הבתים האחרונים, השלישי והרביעי, זה כנגד ו' כ', בשם השם. שמה זה ו' כ'? ו' כ' זה האור של התורה שיורדת לעיר בעולם הזה. כי התורה, יש תורה רוחנית, זה השגות גבוהות, זה י' כ'. והו' כ' זה שהתורה יורדת לעיר בעולם הזה, להבנה שלנו בעולם הזה. זה הו' כ'. אז הרבי עקיבא אומר, רבי עקיבא אומר, תראה, באפריקה, שם יש את הקליפות הקשות ביותר שם. מי שמכיר קצת את אפריקה, בשבועות האחרונים יצא לנו קצת להכיר את אפריקה. יש בעיות קצת באפריקה, אז אנחנו פעם ראשונה שנתקלנו חשבו בכלל שמי הולך להתמודד עם הקושים שם. אז הסתבר שלפני הגאולה גם את זה צריך לעשות. אז זה אומר, שתי הבתים האחרונים, כזה תותפות, אז השתיים הראשונים זה כנגד י' כ', הטט. טט זה כנגד י' כ', והפת זה כנגד הו' כ'. אז הרבי עקיבא אומר, מה זה פת באפריקה זה שתיים? כוונה, מה זה פת? פת, כתוב בזוהר הקדוש, זה גימטריה, פת גימטריה 480. זה למד י' למד י' תף. מי שעשה את החשבון, למד י' למד י' תף, זה בדיוק 480. זה הקליפה של התאווה. ידוע שהקליפה הקשה של התאווה, זה למד י' למד י'. הוא אומר, איפה זה נמצא? זה נמצא באפריקה. צריך לתקן את זה באפריקה. וכנגד זה, איך מתקנים את זה באפריקה? על ידי שמאירים את הו"ב קי. זאת אומרת, כדי לתקן את פגם הברית, זה התורה והעצות של הצדיקים שיורדים הלכה למעשה בעולם הזה. לכן, בעולם הזה צריך לתקן את הבחינה של הפת. זה מתקנים, זה מה שרבי עקיבא אמר. על ידי המשכת התורה לעולם הזה, אז אפשר לתקן את קליפת התאווה, שזה הפת, וזה בעיקר באפריקה. עכשיו התחדש לנו, שעיקר הקליפה הזאת היא דווקא באפריקה. גם ארצות הברית מקבלת את ההשפעה, הערה מאפריקה. לא ידענו את זה, אבל עכשיו זה הסתבר. ככה גם אמרו לנו בשבוע התוכנית, ולא ידענו בכלל את הדבר הזה. אז זה מה שאומר. ומה זה תת בכתפי? זה סוד מאוד גדול. תת בכתפי, זה אומר הבן איש חי, תת. זה נקרא, בקבלה קוראים לזה תת נקודות ותת טעמים. מה זה נקודות וטעמים? אז כתוב בספרי המקובלים, שהנקודות והטעמים זה שורש וההשגות הרוחניות הגבוהות ביותר. לכן הטט-טט זה מרמז על ההשגות הרוחניות. זה ההשגה שהצדיקים הגדולים משיגים. זה אומר, רבי עקיבא, איפה משיגים את זה? בכתפי. בלשונות של אומה שנקראת כתפי. בפנימיות יש מקום רוחני שנקרא הכתפיים, סוד הכתפיים העליונות. אז שזוכים להגיע למקום הזה, אז זוכים לטט-טט. והטט-טט זה השגות רוחניות מאוד גבוהות. מי זכה לטט-טט הזה? שזה התותפות, זה רבי עקיבא, התלמיד של רבי עקיבא, הוא זכה לזה. מי היה תלמידו של רבי עקיבא? מי? גם רבי שמעון, כן, רבי שמעון היה. במקרה הזה, רבי מאיר. למדוע? קודם הזכרנו את זה. קודם הזכרנו את הסיפור שהגמרא מספרת על שרבא בר שילא פגש את אליהו הנביא. כשהוא פגש את אליהו הנביא, אז הוא שאל אותו מה שסיפרנו קודם, מה הקדוש ברוך הוא עושה, אומר דברי ההלכה. את רבי מאיר הוא לא מזכיר. אליהו הנביא אמר לו לא מזכיר. אמר לו למה? כי הוא למד תורה, ממי הוא למד תורה? מאלישע בן אבויה. לכן הוא לא מזכיר. אז רבא בר שילא הקשה לאליהו הנביא, אבל אתה יודע שרבי מאיר היה כזה חכם. ומה הוא מצא? מצא רימון, תוכו אכל וקליפתו זרק. ברגע שהוא אמר את זה, באותו רגע שהוא אמר את זה, הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד הלכות גם בשם רבי מאיר. ככה מספר את הגמרא. אבל כתוב בספרי המקובלים, מה באמת רבא בר שילא אמר? כלומר, מה הכוונה? מה פנימיות? הוא אמר משל. יש רימון, לרימון יש קליפה.
ובפנים יש פרי. כך גם הוא ייחס את זה, בדרך משל הוא אמר את זה על התורה של אלישע בן נבויה. בעומק הדבר, כתוב בספרי המקובלים, זה מובא בכמה ספרים, אחד מהם זה ספר הדורות, שער הפסוקים ועוד, שבאמת רבא ברשילא אמר דבר עמוק. יש מלאך, למעלה יש מלאך, שהמלאך הזה נקרא שר הפנים. הוא ממונה על כל ענייני הנהגת העולם. המלאך הזה, מכיוון שהוא ממונה על הנהגת העולם, יש בו דברים טובים ויש בו גם דברים לא טובים, כי הוא בבחינת עץ הדעת, טוב ורע. אז לכן הוא מנהיג את העולם, לא שהוא לא טוב חס ושלום. כוונה, הוא צריך להנהיג גם דברים לא טובים בעולם, כי הוא נקרא אחראי על הכל. מי שאחראי על הכל צריך להנהיג גם את הטוב וגם את הלא טוב. כל עוד יש לו טוב בעולם, הוא צריך להנהיג את זה. המלאך הזה נקרא מטטרון. ביותר מדויק קוראים לזה עם יוד, מטטרון. זה השם המדויק שלו. מה אמר, מה רבא ברשילא אמר? אמר שרבי מאיר היה, שורש נשמתו היה מהמלאך הזה. ובגלל שהוא היה משורש המלאך הזה, הוא ידע לברר את הטוב מהרע. זה קליפתו אכל. רימון מצא. מה זה רימון? רימון זה האותיות החיצוניות של שם המלאך. אם נוריד מטטרון או מטטרון, אם נוריד את הטט, אז מה יישאר לנו? האותיות רימון. ומה זכר רבי מאיר? את הקליפה שזה רימון הוא זרק. מה נשאר לו? טט. זה מה שרבי עקיבא אומר פה, טט בכתפי. שרבי מאיר זכה להשיג את שורשי התורה בשורשים העליונים ביותר שלה. כי מי שמשיג את הטט זה להשיג את התורה בשורשים העליונים ביותר שלה. והוא זכה להשיג את זה במקום כל כך גבוה, עד שהוא זכה להשגה של אדם הראשון לפני החטא. מאיפה אנחנו יודעים את זה? מאיפה אנחנו יודעים שרבי מאיר זכה את זה? הגמרא אומרת שרבי מאיר היה סופר. הוא היה סופר מאוד מאוד מומחה. כותב ספרי תורה, סופר סתם. הוא היה כותב ספרי תורה, רבי מאיר. אומרת הגמרא, דבר מאוד מפתיע, ששואלים על זה. יש על זה הרבה קושיות על הדבר הזה, וכמה תירוצים. אבל כתוב, בגמרא כתוב, שבספר התורה של רבי מאיר היה כתוב, ויעס להם כותנות אור, זו הכוונה שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם וחווה, שהוא גירש אותם מגן עדן, עשה להם כותנות אור, במה? בעין. עשה להם כותנות אור. זה האור. כי לפני זה, מה היה האור של אדם וחווה לפני החטא? איזה אור היה להם? היה להם אור באלף, היה להם לבוש, היה להם לבוש, אבל הלבוש הזה היה אור, זה היה כותנות אור באלף. אחרי החטא הם ירדו במדרגה רוחנית, עשה להם עכשיו את האור, את הלבוש שיש עכשיו. בספר התורה של רבי מאיר כתוב, ויעס להם כותנות אור באלף. רבי מאיר לא כתב בעין, רבי מאיר כתב באלף. הגמרא אומרת, רבי מאיר לא טעה. ודאי שרבי מאיר לא טעה, הוא היה כזה מומחה גדול, שלא היה מומחה כמוהו בכל אותיות התורה. הגמרא אומרת את זה. הגמרא גם שאומרת, ויעס להם כותנות אור באלף, גם לא אומרת שהוא עשה טעות, רק אומרת, היא מציינת את זה. בספר התורה של רבי מאיר כתוב כותנות אור באלף. מי שיודע, אסור להחליף אותיות בתורה. מה זה? וכל אחד כותב איך שהוא רוצה? זה לא הולך ככה. חייבים כל אות ואות, אדם מחסיר אות, או כותב אותה לא נכון, התבלבל בה, ספר תורה פסול. אבל לא כתוב בגמרא שבספר התורה של רבי מאיר זה היה פסול. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, חידוש נורא מאוד גדול בדבר הזה. אומר, כל אדם יש לו ספר תורה פרטי למעלה. רק שאנחנו עוד לא השגנו את הספר הפרטי שלנו, לכן אנחנו צריכים לכתוב את זה וללמוד את ספר התורה לפי מה שיש הספר הכללי. אבל לכל אחד יש למעלה ספר פרטי שלו. רבי מאיר היה במדרגה כל כך גבוהה, שזכה להפוך אחרי הגירוש, היה להם כותנות אור בעין. הוא זכה להגיע למדרגה של אדם הראשון לפני החטא, שהוא יודע שבאמת, הוא עצמו יש לו כבר כותנות אור באלף. לכן הוא כתב, ויעס להם כותנות אור באלף, כי זה כבר המדרגה שלו. אצלו זה באמת כותנות אור באלף. אז זה, איך הוא זכה לזה? זה הטט-טט. הטט-טט שזכה להשיג רבי מאיר, לכן הוא זכה להשיג את המדרגה של כותנות אור באלף, ולא בעין. השעון שם לא בסדר, חשבתי שהזמן לא עובר. מה? השעון התקלקל. אז נגיד, ועוד, כי בגלל שאוחזים בזה, אז נגיד עוד נקודה בדבר הזה. אמרנו, כל זה זכה רבי מאיר. אז זה מה שרבנו אומר פה, מביא את הראיה מדברי רבי עקיבא, שבכל דבר ודבר בבריאה, כל דבר ודבר בבריאה, יש אלוקות. ואם האדם רוצה, צריך כמובן הערה, צריך חיזוק, זה הצדיק האמת, מאיר בכל יהודי, איפה שהוא נמצא, אומר לו את הנקודה הזאת.
ואז הוא מביא את זה מדברי רבי עקיבא ומה שאמרנו לגבי רבי מאיר. באמת, אמרנו שרבי מאיר למד תורה, ממי הוא למד תורה? הוא למד תורה מלישה בן נבויה. לישה בן נבויה, כמו שסיפרנו קודם, היה תנא. תנאים היו גדולי תורה במדרגות שאין לנו, אין לנו שום השגה בזה. אלישה בן נבויה נפל עד שנקרא אחר וקלקל וכן הלאה וכן הלאה. הגמרא במסכת חגיגה שואלת על מה ולמה הוא נפל. זה תנא שמחלל שבת, הולך לזונה, זה לא דבר פשוט. איך הוא הגיע לזה? איך הוא הגיע לזה? מספרת הגמרא, בשעה שארבעה חכמים נכנסו לפרדס הכוונה לסודות התורה, הקבלה מעשית, הוא הגיע למקום מאוד גבוה שנקרא היכל כיסא הכבוד בעולם היצירה. הוא היה כבר בעולם של מלאכים. הם ידעו כוונות, פעולות רוחניות, החכמים האלה, רבי עקיבא, בן עזאי, בן זומא ואלישע בן נבויה, שעל ידי כוונות ושמות קודש הם עלו לעולם המלאכים. כשאלישע בן נבויה הגיע לעולם היצירה, למקום של כיסא הכבוד, אז הוא ראה את המלאכים לפני כיסא הכבוד, בעולם המלאכים שזה נקרא עולם היצירה. ואז הוא ראה את המלאך מטטרון, הוא ראה אותו יושב, אומרת הגמרא, למה הוא ישב? כי בשעה שהוא נכנס, בדיוק הוא כתב את הזכויות על עם ישראל. עכשיו, מה אמר אלישע בן נבויה? שתי רשויות יש פה. אם המלאך מטט יושב, שתי רשויות. הקדוש ברוך הוא ומלאך מטט. ועל הדבר הזה הלך וחילל שבת, והלך לזונה, וכפר בכל, בגלל הדבר הזה שהוא ראה את המלאך מטט יושב. הגמרא אומרת, למה מלאך מטט יושב? מה הסיבה שהוא יושב? כי אלישע בן נבויה אמר, אני יודע שכתוב אין ישיבה לפני כיסא הכבוד. אז לכן, אם הוא ישב המלאך מטט, יש פה שתי רשויות. אומרת הגמרא, והגמרא בעצמה אומרת, למה מלאך מטט ישב? מכיוון שהוא כותב עכשיו את זכויות ישראל, אז לכן היה מותר לו לשבת. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אין ישיבה, מלאכים לא יושבים לפני כיסא הכבוד. זה רק הקדוש ברוך הוא יושב. אבל מי שכותב זכויות ישראל, בשעה שהוא כותב זכויות ישראל, שישב. אז אומרת הגמרא, אחרי שאלישע בן נבויה יצא, שאלו את המלאך מטט, הקפידו עליו. אמרו לו, למה לא קמת לפניו? למה לא קמת לפני המלאך, נכנס חכם, תלמיד חכם, למה לא קמת לכבודו? אז הגמרא אומרת שהנישו את המלאך מטעת ב-60 פולסי דנורה. ככה הגמרא מספרת. זה בחינות רוחניות גבוהות, הדבר הזה. אז על כל פנים הקפידו עליו. ובאמת, אלישע בן נבויה, הוא אמר, אם המלאך מטעת יושב, אז יש שתי רשויות, הלך וכפר. לכאורה, אלישע בן נבויה היה חכם מאוד גדול. אומר הגאון מווילנה שאלישע בן נבויה אפילו היה יותר גדול מרבי עקיבא. הוא היה כזה אדם חכם, על הקושייה הזאת, זה מה שעכשיו הקושייה שכל כך בלבלה אותך, אתה תנא יודע את כל התורה כולה, ראית את המלאך מטט יושב. היום, בכיתה ח' בכל תלמוד תורה לומדים מסכת חגיגה, הרבי אומר, למה המלאך מטט יושב? כי הוא כותב את זכויות ישראל. יש ילד שלא יבין את זה? דבר פשוט. זה כתוב בגמרא, זה לא דבר, אין פה קושייה עצומה. מה היה כל כך קשה לאלישע בן נבויה, התירוץ הזה? למה הוא יושב? יש סיבה. אם אתה רוצה, תחזור בחזרה, שם את זה. אתה תראה איך מכבדים אותך. מכבדים אותך בעולם היצירה. עד כדי כך שלא קם לכבודך, מענישים אותו. תשאל שאלה, למה הוא יושב? יגידו לך, למה הוא יושב? מה היה קשה כל כך לאלישע בן נבויה? עד כדי כך שהוא הולך וכופר בתורה ובקדוש ברוך הוא, רק בגלל שהוא ראה את המלאך מטט יושב. לכאורה זה קושייה עצומה הדבר הזה. על מה היה כל כך קשה לאלישע בן נבויה? כל ילד בכיתה ז' ח' כבר יבין את התירוץ הזה. ולאלישע בן נבויה לא יכל להביא כזה תירוץ, כזה אדם גדול. אלא באמת שכל הטעות של אלישע בן נבויה הייתה אחרת לגמרי. בוודאי שזה היה דבר עמוק מאוד, שאי אפשר לחשוב שזה הייתה הטעות שלו. אלא אלישע בן נבויה, אמרנו קודם, שמתת זה סדר הנהגת העולם. איך שמונג היום העולם, האחראי על זה, זה המלאך מתת. היום, הנהגת העולם היא בהסתרה. ומה היא ההסתרה? ההסתרה שיש בחירה, יש יצר טוב, יש יצר רע, יש מלחמה בין הטוב ובין הרע. מה אלישע בן נבויה ראה שיש שתי רשויות? הוא ראה יש את ההנהגה של, זה נקרא הנהגת האיחוד, ההנהגה של השלמות שתהיה לעתיד לבוא, שהיא נקראת התגלות ההנהגת כיסא הכבוד. זה רשות אחת, זה הנהגה אחת שנקראת כיסא הכבוד כמו שיהיה לעתיד לבוא. מצד שני הוא ראה שיש פה הנהגה של הסתרת פנים, של יצר טוב, יצר רע.
הוא ראה את, את כל גודל הקושי והשקר שיש בדבר הזה. אלישע בן נבואי אמר שתי רשויות הם, עדיין הוא ראה בשורש את שתי ההנהגות של עכשיו ושל עתיד לבוא. מה הוא אמר? אני אלך לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא במקומות של העבירות של הקליפות הכי גדולות, גם שם אני אגלה אין עוד מלבדו. ועל ידי זה אני אבטל את ההנהגה של ההסתרה. הייתה לו כוונה טובה, אומר הגאון מווילנה. אלישע בן נבואי היה כל כך גדול, הוא רצה לעשות פעולת תיקון כזאת, לגלות את מלכות השם גם בקליפות וגם בעבירות וגם בכל מקום. הוא ירד, הוא ירד במטרה לתקן. ואז משמיים ניסו אותו. מה היה הניסיון? הוא שמע בת קול יוצאת מאחורי הפרגות. מה אמרה בת הקול שיצאה מאחורי הפרגות? הבת קול אמרה, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. כולם יכולים לחזור בתשובה חוץ מאלישע בן נבויה. אלישע, ברגע שאלישע בן נבויה שמע את הדיבור הזה, אז הוא אמר, אם כך לא הצלחתי במעשיי, נדחיתי, ולפחות אני אהנה מהעולם הזה. אין לי עולם הבא, לפחות אני אהנה מהעולם הזה. ולכן הוא ירד את כל הירידה שלו. כל המפרשים מסבירים שבאמת, מה זה שוב, כל אדם יכול לחזור בתשובה. מה פתאום אלישע בן נבויה, ששמע את הדיבור הזה, שובו בנים חוץ מאחר, איך יכול להיות שהוא שמע כזה בת קול? איך יכול להיות שבשמיים הכריזו שלאחר אלישע בן נבויה אין תשובה, לכל אדם יש תשובה, אין דבר שעומד בפני התשובה. כל המפרשים מסבירים שזה היה הניסיון של אלישע בן נבויה. הוא היה אדם כל כך גדול, אתה נכנסת להשגות רוחניות כל כך גבוהות, גם את הבת קול היית צריך לבטל. מה זאת אומרת? היית צריך להגיד מה הבת קול אומרת. אמרו לי שמה מהעולם העליון, אמרו לי אין לי תשובה, אני חוזר בתשובה. לא משנה מה יהיה, אני חוזר בתשובה. אם אלישע בן נבויה אומר באותו רגע, למרות הבת קול, אני חוזר בתשובה, אלישע בן נבויה היה עושה את התיקון שהוא רצה לעשות. כי הוא היה יודע, אתה רוצה להיכנס לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בכל מקום. זה הבעיה של אלישע בן נבויה, היה צריך ללמוד תורה אחת בלקוטי מוהר"ן, הוא היה יכול לעשות את כל העבודה הזאת. תורה אחת הוא לא למד. מה התורה שהוא לא למד? את הדיבור הכי גדול של רבנו. מה? אין שום יוש בעולם כלל. מה אתה? אתה ירדת לעשות בירורים בכאלה מקומות נמוכים. אז ניסו אותך, ניסו אותך לבדוק אותך אם אתה באמת ראוי לזה. ומה אמרו לך? יטעו אותך. אמרו, אין תשובה, כולם יכולים לעזור בתשובה חוץ מאלישע בן נבויה, חוץ מאחר. חוץ מאחר לא יכול לעזור בתשובה. אם באותו רגע היית אומר, באותו שנייה, שמעת את הבת קול, היית הולך, שעה התבודדות, מקסימום שעתיים התבודדות, זה בכל אופן בסף בעייתי, שש שעות התבודדות, להגיד, להתחיל, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, בפרט עם רבי נחמן מברסלב, עכשיו אני מתבודד רק על נקודה אחת, אין שום יוש בעולם כלל. אם היית אומר את הדיבור הזה, היית עושה את כל התיקון שרצית לעשות. רק הוא עוד לא ידע, בגלל שרבנו עוד לא גילה לו את זה, אז הוא לא ידע שאין שום יוש בעולם כלל. לכן הוא לא יכל לעשות את הבירור הנורא שהוא רצה לעשות. באלישע בן נבויה היה אדם גדול מאוד אלישע בן נבויה. זה לא עכשיו תנה, כשרואה את המלאכים, נכנס להיכל כיסא הכבוד בעולם היצירה, מה עכשיו, יש לו תאווה לזה, זה הניסיון שלו עכשיו, ללכת לאיזה זונה, ככה הגמרא אומרת. זה ודאי שזה דברים עמוקים מאוד הדברים האלה. זה הכל בירורים רוחניים מאוד מאוד דקים. כתוב, על אשם שבו והחלמה מסביר שכל הארבעה האלה היו כל כך גדולים. הם רצו, הם ידעו כל אחד חלק אחד בתיקון חטא אדם הראשון. יש ארבעה מדרגות באדם הראשון וכל אחד רצה לעשות תיקון אחד. לשם ככה הם נכנסו לפרדס, להביא את הגאולה. הם היו ענקים מאוד כל הארבעה. חוץ מרבי עקיבא כולם, אף אחד לא הצליח לעשות את הפעולה שלו. לכן אלישע בן נבויה שהיה צריך להמשיך את הבחינה הכי גבוהה, הוא רצה ללכת לגלות את מלכות השם במקומות הכי קשים, בהסתרות הכי גדולות. זה היה לך כוונה טובה, אבל הבעיה, לא למדת ליקוטי מוהר"ן. היית צריך ללמוד תורה וליקוטי הלכות, לעשות שיחת חברים, אחר כך היית יכול לעשות את כל הבירורים האלה. כי אתה צריך לדעת, אין שום יוש בעולם כלל. מה התייאשת, מה התפלת מבת קול? ברגע שהוא קיבל את הבת קול, אותה את הטעות הזאת. אז זה אלישע בן נבויה.